אוקיי, אנחנו מוכנים, נהגים מאחורי הקווים. בעוד 3, 2, 1, גו! מגידו ליינס, מעלים רוטו ראשון לברית האדומה, 60 נקודות באוטונומי. לאיסטנס, כבר בדרך עם הגיר שלהם לעבר התחנה. ארטמיס כבר מעלים את הגיר, הם מניחים אותו, רוטור שני גם כבר בצד האדום. ארטמיס כבר נמצאים בפידר לאסוף גיר, הוא בפנים! אטום, משחררים כדורים בשביל להפריע לברית האדומה לאסוף גירים. בצד הכחול, הנה הרוטו הראשון מתחיל להסתובב, ארטמיס כבר נמצאים ליד הפידר, מגידו ליינס בדרך חזרה כבר עם גיר נוסף. ליידיז פרסט מנסים לעזור למגידו ליינס להשתחרר מההגנה של גרינבליץ. גרינבליץ עם המון כדורים, אנחנו רוצים לראות אותם גם יורים לעליון ולא רק מסתובבים איתם. טלוס, האם הצליחו לעלות עוד גיר? בוא נראה את זה. יש להם גיר, האם הוא עולה למעלה? גרינבליץ, מתחילים לראות! האם זה ייכנס? כרגע זה יוצא מהמגרש. טלוס, מעלים גיר. הנה, גרינבליץ מתחילים לקלוע! זה כבר שווה נקודות, כמות הקליעות הזאת. 30 שניות, אנחנו יכולים להתחיל להתעלות. מגידו כבר בדרך למעלה, לא מבזבזים רגע. מגידו כבר למעלה. ארטמיס, ליד החבל שלהם. גם בצד השני, גרינבליץ מתחילים לטפס. גרינבליץ בדרך למעלה, ארטמיס כבר למעלה. הברית האדומה נראית ביתרון, הברית הכחולה חוזרת ובגדול! שימו לב, יש לנו תוצאות, נראה שהיה לנו מהפך כחול כאן ברגע האחרון. האם הברית הכחולה הצליחה לעשות כאן מהפך? כן! אנחנו עם ניצחון כחול, 228, 210!